השר יריב לוין, כמובן איש הליכוד, שלום אדוני. שלום רב. טוב, מאשימים אותנו התקשורת בספין, שניפחנו, שאנחנו מדברים על התקפלות, אבל נכון לאתמול בערב, השר בנט והשרה שקד עמדו להתפטר, והנה הם היום עומדים ונשארים בקואליציה. מה עשיתם להם? איזה לחצים הצלחתם להפעיל עליהם כדי לשכנע אותם להישאר? זה לא סוד שראש הממשלה, וכמובן גם אנחנו, עשינו מאמץ מאוד מאוד גדול לשכנע גם את השר כחלון וגם את השר בנט שאסור לפרק את הממשלה הזאת, שאין שום סיבה לפרק את הממשלה הזאת, שזה יהיה מעשה חסר אחריות. ואני חושב שהמאמץ הזה נשא פרי ואני שמח על כך. טוב שהייתה התעשתות, טוב שהשר בנט משך את האולטימטום שהציב, שאסור היה לו להציב מלכתחילה, ואני בהחלט מברך על כך. אני חושב שפירוק הממשלה עכשיו היה פרס ענקי לחמאס, היה מעשה חסר אחריות במציאות הביטחונית הנוכחית, ובוודאי היה מונע עוד שנה של עבודה שיש לנו כממשלת ימין, בעיניי הממשלה הטובה ביותר שהייתה פה. השר לוין, אתה יודע, זה קצת משעשע לעתים לנוע בין הקצוות אצלכם בנרטיב. מצד אחד, 40 מנדטים, הציבור איתנו, הימין וכו', ומצד שני, שזה מגיע עת הכרעה, אתם בורחים מבשורה, כאילו אלוהים ישמור רק לא לעשות בחירות. אז אני חושב שאתה מפרש את הדברים לא נכון. אנחנו אומרים את שני הדברים בעת ובעונה אחת. אין לי ספק שיש לנו תמיכה ציבורית אדירה. יש בהחלט סיכוי שהליכוד יגדל בבחירות הבאות, בין אם הן היו מתקיימות בעוד 3 חודשים ובין אם הן תתקיימנה בעוד שנה. אבל מבחינתנו, כל עוד אפשר למצות את המנדט שקיבלנו, ויש לנו עוד שנה לעבוד, בטח ובטח אומר, במציאות הביטחונית הנוכחית, אין שום סיבה לפרק את הממשלה. אומר שר הביטחון היוצא ליברמן, עכשיו כולם מבינים למה איבדנו את ההרתעה, אחרי ששמענו את הדברים האלה. מה תגובתך? השר ליברמן, השר לשעבר ליברמן, עשה בעיניי טעות קשה מאוד, טעות שלא עושים, מעשה חסר אחריות. עזב באמצע המערכה ללא שום סיבה, ולמעשה נתן לחמאס את הפרס הכי גדול שהוא יכול היה לחלום עליו, והוא מצב של התפטרות שר הביטחון. ואני שמח שהצלחנו למנוע מצב שהחמאס קיבל, היה יכול לקבל פרס כפול ומכופל בדמות הפלת ממשלה שהיא הממשלה הטובה ביותר שיכולה להיות כאן, ולא תהיה טובה ממנה גם אחרי הבחירות. ולכן אני חושב שזו בדיוק האחריות שנדרשת. ראש הממשלה הדגיש אותה כל הזמן, ואגב הוכח עוד דבר אחד, בניגוד לכל הספינים ולכל הסיפורים שאני שומע כבר כמעט 4 שנים מאז שקמה הממשלה הזו, הממשלה עומדת על כנה, ראש הממשלה איננו מחפש לפרק אותה, אלא להפך, עושה כל מאמץ כדי למצות את ימיה. כך צריך להיות, זו דרך המלך, נבחרים בשביל למצות את המנדט שמקבלים, ובמובן הזה אני חושב שאנחנו נמצאים היום במצב יותר טוב מזה שהיינו בו. השר לוין, בוא נחזור בעצם להודעה הדרמטית הזאת של בנט ושקד, אם אפשר לקרוא לה דרמטית. היית, יש להניח, בסוד המאמצים האלה. מתי אתה מבין, או בעצם מתי הרגע שבו בנט ושקד מחליטים להישאר בממשלה, משנים את דעתם? הייתי אכן שותף למאמץ שהוא באמת היה מאמץ גדול מאוד, כדי להסביר דבר שבעיניי הוא מובן מאליו. כפי שאמרתי קודם, שאת הממשלה הזו אסור היה לפרק. ואני יכול לומר לכם דבר אחד. תראו, אני בכנסת ה-18 הייתי יושב ראש ועדת הכנסת. במסגרת התפקיד הזה אצלי דנו בחוק פיזור הכנסת, וכאשר עסקתי בהכנת החוק לקריאה השנייה והשלישית, פתאום נחתם אותו הסכם שהכניס אז את מופז ואת קדימה לממשלה, והבחירות בוטלו כאשר חוק לפיזור הכנסת כבר עמד להיות מובא להצבעה הסופית. מזה למדתי שאסור לומר נועה, שדברים יכולים להשתנות באמת ברגע האחרון, ואני חושב שבמקרה הזה הם באמת השתנו ממש ברגע האחרון, וטוב שכך. הובטח להם משהו? מה הובטח להם? הובטח להם רק דבר אחד בקואליציונים כפי שהיו עד עכשיו, ונמשיך לעבוד בשיתוף פעולה. כי אומר בנט, להיות. ראש הממשלה אמר לי שאנחנו הולכים לשנות מדיניות, אנחנו הולכים לעבור למדיניות של עוצמה. אני חושב שהמדיניות של הממשלה היא מדיניות ברורה ועקבית לאורך כל הזמן. היא אגב מדיניות עוצמתית מאוד. אבל צריך להבחין בין זה לבין מצב של יציאה
למבצע רחב. מבצע רחב עושים רק כאשר מוצאו כל האפשרויות האחרות, כאשר כלל הציבור יודע שזו באמת מלחמת אין ברירה. אני חושב שזו חובתה של כל ההנהגה. כן. זה גם דבר הכרחי כדי שהציבור כולו יעמוד מאחורי, כן. מאחורי החלטה כזו כשתתקבל. ואני יכול לומר דבר אחד, ההגה הביטחוני היה בידיו של ראש הממשלה, נמצא עכשיו אפילו בצורה ממוקזת יותר בידיו, ואני חושב שזו בשורה טובה מאוד לאזרחי ישראל. אתה שר החוץ הבא אגב? אני לא זוכר שנתנו בידי את הסמכות למנות שרים. את השאלה הזו צריך להחליט. לא, אבל אתה רואה את עצמך מועמד? ראש הממשלה החליט, אבל אתה מועמד? אתם יודעים, מועמדים מטעם עצמם יש הרבה. אני דבר אחד יכול כן לומר בצורה חדה והברורה ביותר. אני אכבד ואקבל. מר לוין, אתה אחד האנשים הכי קרובים לראש הממשלה, וממילא אתה נמצא על מטוסים כל הזמן. אז מה העניין? בוא תגיד אם אתה מועמד להיות שר החוץ. אני בוודאי אומר לראש הממשלה שאתה ממליץ עליי אם אתה מרשה לי, אבל אני מציע שנשאיר לראש הממשלה את ההכרעה בעניין הזה. וכפי שאמרתי קודם, אני חושב שזו סמכותו, ולכן מה שהוא יחליט אני אקבל. כולנו יודעים שראש הממשלה מחליט הכל, כמו שראינו גם הבוקר הזה. תודה רבה לך, שר יריב לוין. תודה רבה.